חלק מהם טוענים שיש עדיין כמה גופות שטרם קברו אותם, ומבקשים רשות להגיע לשם כדי לקבור אותם. אנחנו נתנו כבר הוראה שכל הכפריים שבסביבתם נמצאים כפרי גופות יקברו אותם. בעיות נוספות שעלו היו רצונם של חלק מהמקומיים לחזור למצרים ובקשה לאסוף את יבולי התירס מסדותיהם. כאן התעוררה בעיה מסוימת, כיוון שבשדות אלה מסתתרים חיילים מצרים אשר עדיין עורכים אחריהם מרדפים, כך שהתשובה נדחתה למספר ימים. בסך הכל הטענות מועטות, והרושם שלי היה כי המצרים נוטים לשיתוף פעולה מרצון ולא מחובה דווקא. מיכאל איש שדה בוקר, המכונה בפי הערבים אבו מיכאל, הוא מזרחן במקצוע ומשמש כאן כיועץ לענייני ערבים. ביקשתי לשמוע ממנו האם לאופי המסע ומתן עימם ולכל מערכת היחסים והתגובות שבינם לבין הממשל יש רקע ושורשים במערכת השלטונית שהייתה קיימת באזור עד שהגענו אנו הנה. כן, החיים כאן לפני המלחמה לא היו חיים רגילים. כלומר, כל האזור נחשב לאזור מלחמתי, החזית של המצרים, גם האזור סבל במשך מלחמת התשה. לכן א', אנחנו מוצאים כאן הרבה אנשים אשר משפחותיהם בעורף, כלומר מפוזרות בין מחוזי מצרים. ורובם של תושבי האזור היו צריכים ראשונות כדי לשבת כאן בכלל. בכל זאת, המצרים ניסו לארגן את האזור כמו אזורים אחרים, ולכן היו גם מועצות, מועצת איזור, מועצה אזורית, מועצה כפרית, מועצה עירונית כאן, למרות שרוב התושבים גרו במקומות אחרים. אבל כל מועצה ראתה לנכון לטפל גם במהגרים, כפי שקראו להם, וגם בתושבי המקום. עכשיו, יחד עם זה הייתה מפלגת האיחוד הסוציאליסטי, שתפקידה היה כתפקיד המפלגה הקומוניסטית ברוסיה, כלומר לפקח על הרשויות המוניציפליות והאזוריות. ואנחנו מוצאים בהרבה מקרים שאותם אנשים אישו את שתי הרשויות האלה, אחת המפלגה ואחת הרשות ממלכתית. מה אנחנו לומדים מתופעה הזאת? מה הסיבה לכך? הסיבה לכך שהמצרים רצו איכשהו לקדם את הספר המצרי, ומצד אחד רצו שיהיה ייצוג של האוכלוסייה, מצד שני רצו גם לפקח על הייצוג, שהייצוג יפעל, הנציגים יפעלו בצורה יעילה ובהתאם לערכים שהשלטון עשה להפיץ בין העם. האם השיטה הזאת הוהגה כחיקוי מצרי לשיטה הסובייטית, או שהיא הוהגה בייעוץ ובהדרכה של אנשים מברית המועצות? אני חושב שזה חיקוי שהסתנן לתוך המחשבה המצרית במשך הזמן. אני לא חושב שזה היה ייעוץ ישיר מצד הרוסים. פשוט אנשים נכחו לדעת מה קורה בברית המועצות, חשבו שהשיטה הסובייטית היא מתאימה להם, אפילו שלא היו קומוניסטים, אלא פשוט צורה לארגן את העם ליתר יעילות, ליתר הצלחה. באיזה מידה באמת השיטה הזאת יעילה ומוצלחת עבור אותם מצרים, עבור הכפרים שיושבים כאן באזור הדלתא ובאזור תעלת המים המתוקים? אני חושב שכאן ההשפעה הייתה מועטת ביותר, כי החיים כאן, כפי שציינתי קודם, לא היו רגילים. הצורות היו קיימות, אבל בלי הרבה תוכן, בלי הרבה משמעות. ולבסוף ביקשתי ממפקד ההזנפה, סגן אלוף צבי אלפלג, לדעת כיצד מקבלים דברים אלה משמעות בעבודתו שלו, במגעים שלו עם הערבים כאן בשטח. ובכן, אני מוכרח לומר שהפלאח המצרי והאיש השבט שאנחנו פוגשים כאן הוא בדרך כלל אדם נוח, בדרך כלל כפוף קומה, בדרך כלל עובד בפרך, בדרך כלל נשא עליו את השלטון המצרי שהכביד את ידו עליהם, נוחים באופן
באופן בלתי רגיל, הרבה יותר מן האוכלוסייה שאנחנו מכירים אותה בשטחים או בגבולות של ישראל, והם די ככה מעורבים את האהדה כקורבנות של המלחמה אשר נפגעו על לא עוול בכפם. כאן אומרים אריאן מהגדה המערבית של תעלת סואץ.